חזרנו. עוד מעט עיני על שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם רז אורי, מדריך בשיטת פלדנקרייז. שלום לך רז. בוקר טוב. מהי שיטת פלדנקרייז? שיטת פלדנקרייז הומצאה ופותחה על ידי דוקטור משה פלדנקרייז, ישראלי, שהיה מדען בתחום הפיזיקה הגרעינית וחגורה שחורה בג'ודו. הוא החל לפתח את שיטתו בשנות ה-40 של המאה הקודמת. הוא נפטר ב-1984, אבל הוא השאיר אחריו דור שלם של מורים שהמשיכו לתרגל, לעבוד וללמד ולהפיץ את שיטתו, וכיום השיטה עובדת בכל העולם. ומה שדוקטור פלדנקרייז בעצם גילה זה שבאמצעות תנועה ועל ידי תרגול תנועתי ניתן לעורר ולייצר קשרים חדשים במוח. זאת אומרת, אפשר להפעיל את הגמישות של המוח, את היכולת של המוח להשתנות וללמוד באמצעות תנועה. כלומר, המוח הוא אלסטי, המוח הוא ניתן לשינוי, והתנועה יכולה... נכון מאוד, המושג שנקרא נוירופלסטיות, זאת אומרת שמערכת העצבים מתעצבת בהתאם לחוויה שהיא עוברת, בהתאם לגירויים שהיא מקבלת, ובהתאם לדברים שהיא צריכה להפיק, התנועות שהיא נאלצת להפיק. איך הוא הגיע לזה? איך הוא המציא את זה? הוא הגיע לזה מפציעה שהייתה לו בברך, פציעה מאוד קשה בברך, שגרמה לו לשיבוש תפקודי מאוד מאוד קשה, ובזמנו האפשרות הכירורגית לא הייתה בחשבון. לא הייתה זמינה. בשנות ה-40, ה-60 זה היה. ואחד הדברים המעניינים שהוא גילה זה שימים מסוימים הברך שלו פחות כאובה, וימים אחרים היא יותר כאובה. ובמקרה אחד שהוא נפצע בברך השנייה, הבריאה, פתאום הברך הכאובה הפסיקה לכאוב. והוא התחיל לשים בספק את כל הרעיון שהברך כואבת בגלל בעיה בברך, והוא ניסה לראות האם יש גם רכיב מוחי, האם יש משהו בדפוס התנועה שלו, בהרגלים שהוא סיגל לעצמו סביב הפגיעה בברך, שאולי הם חלק ממה שמשפיע על עד כמה הברך כואבת, עד כמה היא מפריעה לו בתפקוד, והוא התחיל לחקור בצורה תנועתית מאוד מאוד מתודולוגית, קודם כל עם עצמו, והוא התחיל לראות שבעצם הפגיעה בברך יצרה איזושהי פגיעה ברפרטואר התנועתי, ויצרה דפוס תנועתי כזה שדחק הצידה הרבה מאוד אפשרויות תנועתיות אחרות. כלומר, זה גרם לו ללכת בתבנית הליכה אחרת, ולכן הכאב לא פחות, או... הכאב גרם לו ללכת בתבנית הליכה אחרת, מסוימת, שדווקא במובנים מסוימים הנציחה את הבעיה. אחת התופעות שהוא ראה זה שהדפוס התנועתי שנוצר סביב מקום פגוע דווקא מכיל הרבה פעמים טעויות תנועתיות שלא עוזרות לבעיה להחלים ולהיפטר, אלא אפילו מנציחות ומחריפות את הבעיה עצמה. אז באמת מה העקרונות של שיטת פלדנקרייז? אז העיקרון הראשון הוא באמת להבין שהקושי התנועתי שלנו, הקושי התפקודי שלנו, על אף שאולי יש בעיה מבנית או פתולוגית, תמיד יש רכיב שקשור לדפוס תנועה שסיגלנו לעצמנו, זאת אומרת איך למדנו להשתמש בעצמנו סביב הבעיה המבנית או הפתולוגית, ושהדפוס תנועה הזה הוא במידה מסוימת גמיש, כי הוא תוצר של איך שהמוח למד להסתדר על כל מרכיביו סביב הבעיה. אז אנחנו מדברים על תבנית של תנועה. נכון. בוא תן לנו אולי דוגמה ציורית יותר. בטח, מגיע מטופל לקליניקה, מגיע בן אדם עם בעיה בגב, והוא מתלונן נניח על כאב מותני בצד אחד, שבזמן נשיאת משקל בצד הסימפטומטי הוא חווה הקרנה לרגל. לצורך העניין, משהו מאוד אופייני וקלאסי. כשאנחנו מבררים איך הוא מתנועע ואיך הוא מעביר משקל, אנחנו לפתע מגלים שבזמן העברת המשקל לצד הסימפטומטי הוא גם מכופף את הגב באיזושהי צורה שדווקא מחריפה את הלחץ על אותו אזור פגוע. כשאנחנו מבררים את הקשר בין העברת המשקל לאותה כפיפה בגב, אנחנו מגלים שהיא בכלל לא נחוצה. כפיפת הגב, לא רק שהיא לא נחוצה לצורך העברת המשקל, היא אפילו מחריפה את אותה פגיעה בגב. וכך אנחנו חושפים את התבנית התנועתית, את ההקשרים התנועתיים שהבן אדם סיגל סביב הבעיה, וזה נותן לנו איזשהו פתח לראות מה אפשר בתבנית התנועתית הזאת לשנות ולעזור לה. כלומר, אין פה חוקים או דבר כזה תעשה כך או דבר אחר תעשה כך. אתה צריך לנתח תנועה של כל חולה, לראות מה מחמיר לו את הכאב ומה מקל לו על הכאב. וכשאתה רואה איזה תנועה מקלה, כי הרבה אנשים אתה רואה שהם צולעים איזה, הם מושכים את כל הגוף באופן אינטואיטיבי, באינטואיציה גרועה. עם אינטואיציה גרועה, בדיוק. אז זה הפרדוקס שאנחנו רואים שהרבה מהתגובות
ההתגוננות וההסתגלות שמערכת העצבים שהמוח עושה סביב הפגיעה, דווקא מחריף את הפגיעה, ואנחנו צריכים, כמו שאתה אומר, להבין פרט פרט, אינדיבידואל, איזה דפוס התארגנות, איזה דפוס תנועה הוא יצר סביב הפגיעה בשביל להצליח לעזור לו, כאשר אנחנו יודעים כמובן את העקרונות הכלליים, האוניברסליים, למה זה ביומכניקה תקינה. אבל אנחנו לא יכולים לדחוף את הבן אדם מהמקום שהוא נמצא לעבר המודל האידיאלי של הביומכניקה, אלא אנחנו צריכים לראות מה הוא עושה ואיך ביחס לעצמו הוא יכול להשתפר ולהשתמש במשאבים שעומדים לרשותו, אבל שהם איכשהו נדחקו מהרפרטואר עקב הכאב והדפוס שהוא סיגל סביב הכאב. עכשיו, יש להם הרבה אנשים שיש להם כאב, נגיד, נתת דוגמה של כאב גב, ודווקא כשהם הולכים בכפיפה, אנחנו קוראים לזה antalgic position. נכון. כלומר, תנוחה שמקלה על כאב. נכון. אז הם הולכים בצורה שהיא כאילו מעוותת את הגוף, נכון. אבל מקלה להם על כאב. נכון. אז מה עושים במקרים כאלה? אז אנחנו צריכים לראות האם הכפיפה שהם עושים, עד כמה היא באמת נחוצה. האם הם גם צריכים להמשיך להתכופף באופן הזה כשהם יושבים? האם כשהם נשכבים והולכים לישון, האם הם עדיין שומרים על הכפיפה הזאת? כי חלק מההרגלים שנוצרים בתוך דפוסי תנועה יכולים להיות רלוונטיים לסיטואציה מסוימת, אבל הם לא בהכרח רלוונטיים לכל הסיטואציות, וברגע שהן נהיות מקובעות ומאוד מאוד תבניתיות, הן ממשיכות לעבוד, לא משנה מה אתה עושה, אתה עדיין מיישם את אותו דפוס תנועה שאולי הוא לא תמיד רלוונטי או לא רלוונטי לכל מצב. אז איך באמת משחזרים את התנועה הנכונה? אז עובדים דרך תנועות קטנות ומדויקות ומבודדות, ונעזרים מאוד בפיתוח היכולת של הבן אדם בעצמו לחוש מה הוא עושה, כי חלק גדול מהיכולת של התבנית התנועתית להתקיים בצורה אוטומטית, זה שהיא עובדת מתחת לסף ההכרה. זאת אומרת שהרבה מאוד מהתנועות שאנחנו עושים, פה אנחנו יכולים לראות לדוגמה שיעור פלדנקרייז קבוצתי, שבהם התלמידים עובדים לרוב על הרצפה, בישיבה או בשכיבה, והמורה מנחה את התלמידים דרך תהליך של חקר תנועתי, שתוך כדי התנועה, על ידי פיתוח רגישות עצמית לתנועה ועבודה בעזרת המודעות, התלמידים יכולים לחוש את עצמם מה הדפוס התנועתי שלהם, אפילו שהעבודה היא קבוצתית. זאת עבודה קבוצתית, כלומר, זה לא כל אחד עם הבעיה שלו. נכון, אבל גם בעבודה קבוצתית, אם התנועה נעשית בצורה מדויקת, מעודנת, סיסטמטית ועם רגישות, אפשר לחוש תוך כדי התנועה עצמה. פה הם בודקים נניח תנועות של פיתול הגב ושל סיבוב הגב, אם עושים את זה לאט ובעדינות, אפשר לזהות, אני מסתובב עד נקודה מסוימת ויש לי מעצור. ואז מתחיל לכאוב לי. או מתחיל לכאוב לי, או יש לי מעצור, או אני מפסיק את הנשימה, או אני מסובב מחלק מסוים של הגוף ולגמרי לא שם לב מה קורה בחלק אחר של הגוף. כן, אבל יש לנו המון מפרקים בגוף. נכון מאוד. זה, כלומר, יש לך אין סוף אפשרויות. נכון מאוד. של תנועה. נכון מאוד, וזה הכיוון שאליו אנחנו רוצים לשאוף, כי מאוד מאוד הצטמצמנו לאפשרויות מאוד מאוד מוגבלות ומצומצמות מתוך הרפרטואר התנועתי. כן, גם בלי קשר לכאב. כמה זמן לוקח לאמץ את התנועה כתנועה קבועה? כלומר, אני למשל, לקחנו את הדוגמה הזאת, מרגיש שבמקום הזה כן. נגיד כואב לי, כן. ואני לומד איזה פוזיציה לתפוס עם הגוף שזה לא יכאב. נכון, או על מה... כמה זמן אני צריך לתרגל את זה עד שזה הופך להיות חלק ממני, ואני לא צריך לחשוב על זה? אז תראה, זה קודם כל תלוי בכמה מגבלויות אתה מתחיל את התנועה מלכתחילה. כמה מגבלויות או כאבים מלווים את התנועה. וזה כמובן עניין של תרגול ומודעות. אבל יש תנועות יחסית פשוטות שאפשר בתרגול לא מאוד ממושך, אם יודעים את הרמזים התחושתיים שאליהם צריך לשים לב, שאפשר יחסית בקלות ליישם אותם. בהתחלה צריך באמת, כמו שאתה אומר, לחשוב עליהם, או לשים לב שאוי, בעצם הפסקתי לחשוב על זה ואני עושה את זה כמו שעשיתי את זה פעם בצורה הפחות יעילה, אז אני צריך רגע לתרגל את זה שוב ולחשוב על זה, ובאופן הדרגתי זה יכול להפוך להיטמע להיות חלק מההרגל החדש או המשוכלל יותר או היעיל יותר. באיזה מצבים אפשר לטפל? באיזה סוגי תופעות? רק בכאבים? לא. או אז מה טווח האפשרויות שאפשר לעזור להם או להיעזר בהם בשיטת פלדנקרייז? השיטה יכולה לתת מענה לפגיעות אורתופדיות ממגוון רחב של סוגים ולפגיעות נוירולוגיות, לשיקום לאחר אירוע מוחי. השיטה יכולה לעזור לילדים עם עיכוב התפתחותי, ילדים עם שיתוק מוחין, ילדים עם תסמונות כאלו ואחרות שמעכבות את ההתפתחות שלהם. השיטה יכולה לתת מענה לספורטאים ולשחקנים ולזמרים שנדרשים להגיע למה שנקרא peak performance,
שצריכים לבצע את אותן פעולות שהם מתאמנים עליהן באיכות הגבוהה ביותר, בצורה, כן, ביעילות המקסימלית שניתן להגיע. ודברים פשוטים כמו אנשים שיושבים במשרד כל היום, 12 שעות על הכיסא, וצריכים לדעת מה לעשות עם עצמם בשביל לשרוד שנים של ישיבה במשרד. תן לנו טיפ למי שהוא חי אורח חיים יושבני במשרד 12 שעות או 9 שעות. קודם כל לקום כמה שיותר, לקום ולהסתובב, אבל צריכים להכיר את העקרונות הביומכניים של ישיבה נכונה ולדעת איך לסדר את הכיסא ביחס למחשב ולדעת איזה הפסקות לעשות תוך כדי העבודה בשביל לייצר תנועות ששוברות במידה מסוימת את הדפוס שהגוף נכנס לתוכו עקב הישיבה הממושכת. ואני רוצה לשאול אותך שאלה שהצופים שלנו הפנו אליך. האם מותר וכדאי לתרגל פלדנקרייז בהיריון? בהחלט כן. במהלך ההיריון הגוף עובר הרבה מאוד שינויים, כולל שינויים ברקמות הרכות שמייצבות את המפרקים, שינויים במבנה האגן, שינויים בטונוס של שרירי הבטן ביחס לשרירי הגב, שינויים, כמובן עלייה במשקל ושינוי של מרכז הכובד ביחס לגוף, והיכולת להסתגל לאותם שינויים היא לא תמיד מקסימלית ומיטיבה. זאת אומרת, אישה יכולה לעבור שינויים כל כך מהירים בתקופה כזאת קצרה, שהמוח לא מספיק לתאם איך לסדר את היציבה ואת היחסים השונים של חלקי הגוף תוך כדי תנועה בשביל להתמודד עם השינויים האלה באופן מיטבי. ונשים גם בסוף של ההיריון, שיש להם אי נוחות או כאבים ממושכים, יכולות בהחלט לקבל הקלה מאוד מאוד משמעותית מעבודה בשיטת פלדנקרייז. תודה רבה לרז אורי, ועכשיו לשאלות שהפניתם אליי.